טלי בעיקר הייתה אחות שומרת, או סוג של באמת משהו שאני לפחות הרגשתי כל הזמן שמגן עליי. סוג של לא דורה כזה, במיוחד שזה אחות בכורה, אז... החדר שלי היה צמוד לחדר שלה. בגיל קטן מאוד פחדתי לישון לבד. אז אני לא אשכח את היום הזה, באתי אליה באמצע הלילה וראיתי אותה יושבת על המיטה ומציירת. ואז התחלתי לייעץ לה. ילד בן 11 מתחיל לייעץ לה, התחיל להגיד לה, לא, תשמעי, זה לא, זה, הייתי מצייר ככה, הייתי משנה לה קצת את הזה. וכאילו, את יודעת, הצפה היא גדולה ממני, היא כאילו... והיא פשוט לא אמרה לי לא, היא פשוט שיתפה איתי פעולה, וזה היה באמת משהו שכן הרגיע אותי. טלי הייתה עוסקת באמנות, הייתה מציירת הרבה. אני חושב שבציורים שלה הביאה את עצמה לידי ביטוי. היא הייתה מרשה לעצמה להתפרע בציורים ולהיות מה שהיא לא. או יותר נכון, זה מה שהיא באמת, אבל מה שהיא לא רוצה לחשוף. אפשר להגיד שהציורים נותנים לה כנפיים. כל הבעיות שהיא עברה וכל הדברים שהיא חוותה בחיים שהם היו פחות טובים, היא פשוט עשתה לי בקריקטורה, וכאילו את הדמות שלה יוצאת כסוג של מנצחת. היום הראשון שאחותי נהרגה, ההורים שלי חזרו מהבית חולים, פתאום התחילו גל של אנשים להגיע, באמת לא הבנתי מה קורה, אני ראיתי את זה כאילו משהו טוב שכולם באים אלינו. כולם מסביבי התחילו לבכות, גם ילדים בגילי באו אליי וחיבקו אותי והתחילו לבכות, ורק אני כאילו, הכל בסדר. לא הייתי מוכן לקבל את זה שהיא הלכה. כשאני חושב על טלי, אני בעיקר אני מתגעגע לדברים הטובים, אני מתגעגע לצחוק, להבנה, לרקות הזאת שהיה לה כלפיי. אבל רוב הפעמים שאני חושב על טלי זה על הדברים שכאילו היא לא חובה אותם איתי עכשיו. וגם במיוחד עכשיו שהתחתנתי, אז שהיא לא הייתה שם בחופה, או שהיא לא מכירה את אשתי, שזה כאילו... אם הייתי יכול, הייתי אומר לה משהו. הייתי אומר לה כל כך הרבה. המשפט הנדוש הזה שהזמן מרפא את הכאב זה כאילו הדבר הכי גרוע ששמעתי בחיים, כי הוא לא מרפא את הכאב, הוא פשוט נותן לו לנוח איתך, או אתם צריכים לחיות ביחד, אתה והכאב צריכים לחיות ביחד, כי אם אתם לא תחיו ביחד, אז כאילו... אין יום שהוא בלי געגוע. Oh.